היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר ובקומה אין זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו, זה היה גיבור, גיבור, גיבור. יום אחד קרה מקרה, המקרה עצוב. בר כוכבא נפל בשביל והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה? פה סעד אריה, אך ראה את בר כוכבא, התנפל אריה. אריה, אריה, אך זהו הבר כוכבא, אך גיבור ואס. אך קפץ על האריה וקנקן שרטס, על הר ודי הוא שט, בדגל דרור ביד. כל העם אכל לו כף, בר כוכבא הידד, הידד, הידד.